ולוגמס יום 15. הגעתי לסינמה בגלילות, פגשתי חבר, הוא כזה כאילו, הוא חושב שהוא חזק. מאמי, אני מנצחת אותך, אני קוראת אותך, תרגיע. הנה הבסטי שלו. הם אי פעם נפגשו? בטמן וסופרמן? לא זוכרת. אז האמת שהגעתי לכאן בשביל פגישה מאוד חשובה. הקדמתי לפגישה. השעה עכשיו 11:05 דקות, והאמת שבקושי יש אנשים בשעה הזאת. אז חברים, אם אתם רוצים טריק טוב למתי ללכת לסרט, זה בשעות הבוקר או בשעות הלילה המאוחרות. אומייגאד, מה הסיכוי שאני אפגוש את החבר הכי טוב שלי כאן? בסטי! כן, אני כזאת בודדה. מה שאני עושה כדי להעביר את הזמן. תקשיבו, אני כבר לא מצליחה להבדיל מי כאן בובה ומי בן אדם. הנה, נגיד, האנשים שם, חשבתי הם בובה. כמעט הייתי הולכת להצטלם איתם, פדיחה של החיים. וואו, איזה מגניב זה! לא יודעת למה אני מתלהבת מזה. אני מתה לספר לכם למה לאחרונה אני כל הזמן הולכת לפגישות חשובות. אני מאמינה שאני אספר לכם מתישהו, פשוט כרגע זה עוד לא הזמן. כמו שאומרים, מוקדם לספר איך גדלתי על מיקי מאוס. יש כאן מישהו שלא גדל על מיקי מאוס? מי הנסיכה דיסני הכי אהובה עליכם? עליי זאת לא שלגיה. היא בין המועדפות עליי, אבל הכי אהובה עליי זאת בל. בל היא המלכה, אין מה לומר. היא פשוט כזאת עצמאית וחזקה ולא צריכה אף גבר. אגב, רוב האנשים שמגיעים בשעות האלה זה מבוגרים. אני חושבת שהם עלו על הטריק שלי. אז כשיהיה חופש גדול לכל הילדים, תנצלו את הטריק שלי. טוב, אז זה ה-OOTD שלי להיום. וואו, מוש. טוב, אני אלך לפגישה עכשיו. אופה. טוב, סיימתי את הפגישה, הלך מעולה. אני עכשיו ממשיכה את היום סידורים שלי. בוא נלך ליעד הבא שלנו. התחנה הבאה שלנו זה קניון ארנה בהרצליה. אני הולכת למשרדים של ישראל בידור לבקר שם, ואין לי מושג איפה הכניסה. למה יצא לי קול של קריינית? יואו, זה ממש מול הים. וואו, איך אני אוהבת את הסאונד הזה של הגלים. אוי, זה מושלם. איך בא לי להיכנס לים? בקיצור, אם בינתיים אתם נהנים מהוולוג, אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה, וואו, איזה רוח. ולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק, ואם הגעתם עד לכאן תגיבו ים. עזבו שטויות, קבלו את הנוף הזה. אימאלה. אופה ללה, אני הגעתי. וואו. יא, איזה מגניב. הם כאילו עשו שכל מיני מפורסמים הגיבו כל מיני תגובות. לא ידעתי שיש להם משרדים כאלה ענקיים בקניון. אלם, אלם, אלם. אומייגאד. מי נמצאת כאן? יואו, שלום. המקום כאן מהמם. חשבתי אולי לעשות לכם סיור בישראל בידור. חברים, זהו, אני מראיינת בישראל בידור, אומייגאד, סתם לא. גנבתי להם את המיקרופון, אמרתי בוא נעשה כזה טיק טוק מגניב עם זה.
טוב, העליתי טיק טוק עסיסי במיוחד, מעניין, אז אם אתם רוצים אתם מוזמנים לעקוב אחריי. שלום למקסוש! אז ספר לנו מה שלום אדיסון ריי, חברה שלך. אני לא מדבר על זה. מה? זהו, אתה כבר לא נותן לנו את המידע? אני לא חושף את הפרטים. מי המפורסמת האחרונה שהשתמשה לך בפילטר? רמז? נו. משפחת קרדשיאן? קים קרדשיאן. קרוב. קורטני? די, קורטני קרדשיאן, גרל. אחות הכי פחות מוצלחת. למה? היא בין האהובות עליי, קורטני. אני אוהבת. מי האחות ממשפחת קרדשיאן הכי אהובה עליכם? עליי, קלוי וקורטני. בקיצור, אנחנו עכשיו הולכים לפרימיירה של ספיידרמן. הזמינו אותנו מטיקטוק ישראל, ואני כזה, אומייגאד, למה? למה הזמנתם אותי? מה אני קשורה? כי את מיכל מצוב, כאילו. אז, ביג דיל, אם כבר את בא רוזנברג ואת מיכל מצור אני תפוז, תפוז קטן וחמוד תפוז, אני תפוז ספיידרמן, איזה מגניב אימאלה, הוא אמיתי הוא אשכרה כאן, בר יש כאן עוד אחד, מה? שתיים? יואו, יש כאן מלא ספיידרמנים מלא אנשים התחפשו היום הגענו טיק טוק, וואו איזה תחפושת מטורף הוא לא אמיתי, והוא אמיתי, וגם הוא אמיתי. יש כאן שטיח אדום, אפילו לא שמתי לב. איוש, מה קורה? מי אתן יותר אוהבות? תום הולנד או זנדיה? זנדיה בגדול. גם אני. איזה שאלה בכלל. וואו, ממש שמו טיק טוק בכל חור. כאן אפשר לשתות. יש כאן כל כך הרבה אנשים. חלק אני מכירה, חלק לא. אני קצת לא מוצאת את עצמי. הנה, עכשיו אני מוצאת את עצמי. שלום. שלום. אני מחפשת פרצופים מוכרים כדי שאני לא ארגיש לבד כי אני מרגישה קצת בדד יש פה אווירה טובה, אנשים טובים ראינו אותי עכשיו ללייב של הטיק טוק, זה היה נחמד וואי, כמה ספיידרמנים יש היום אתם כאילו פתחו חבורה קבלו איך המצלמה מסתובבת סביבם זה כזה מגניב, זה בטח גם עושה ממש סחרחורת שלום! הרצלנית שלנו, הבינלאומית אומייגאד, איזה מגניב הוא אשכרה נוסע על זה אני בחברת ספיידרמנים אומייגאד אומייגאד, תראו מפה, נעמה בולשיט אומייגאד עשיתי לה כאן בם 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 צריך לדבר, תקשיבו חברים, היא מסרבת לעזוב את יוטיוב עבר איזה 80 שנה מתי אתה עובר ליוטיוב? ניסיתי אבל אין לי כוח לערוך יאללה תירשמו! אופה, תראו מי מראיינת לישראל בידור גברת בר, הנה המצלמה שלה וואו, איזו מקצועית מה קורה? אני לא מאמינה, אני בבלוג של קונפיצה אוקיי טוב, אני יכולה להגיד לך שתמיד אני התקלתי על הבלוגים שלך ואני חושבתי שאת הכי יפה ביוטיוב יו, תראו מי כאן איחוד של יוטיוב בפעם וואו עושים את האיחוד המבוקש באיזה שנה? 2017 וואו לקחתי פופקורן וקולה יאללה בוא תגנוב לי הכל מרשה לך רק לך מותר יאללה להקרנה Let's go! בלוג, כל פעם אנחנו נקרא את זה כל פעם, בלוג ג'קי ג'ינס? הוא יפה נכון היום התאמנו, גם אני נכון, או שיותר יפה ביי החצוף שלי הרבה יותר וואו, וואו איזה קישטו כאן, תראו כמה אנשים יש כאן You guys just see the movie? Please don't spoil it for anyone Yeah, no spoilers We should go, come on But you said you don't want to swing me You should just swing me, yeah Okay, we can take the subway טוב, אז הסרט היה מטורף, אני ממליצה ברמות. טוב, אז עכשיו אנחנו נוסעות לאכול לנו ארוחת ערב, כי אנחנו סופר רעבות. מזל טוב! אלינה! יש לו היום יום הולדת. השעה עכשיו חצות. תראו, זה עדן מהדובים. עדן מהדובים. מי זוכר את התקופה הזאת? 2012, חברים, יוטיוב של פעם. כן, כל הוולוג מס הזה זה יוטיוב של פעם. מותר לי להראות אותך. סבבה. וואי וואי! הם התנשקו? רגע, לא ראיתי, שנייה, רגע, התנשקתי אומייגאד, הם מתנשקים, רגע כן, אומייגאד, יואו, איזה תוכן לבלוג למי שמכיר אותו, אז הוא היה בנעלמים זה יומני החופש הגדול הוא היה באמת? וואלה היום יום הולדת לאלינה, אלינה, אלינה היום יום הולדת היום יום הולדת אז אנחנו עכשיו
בדרך הביתה. אני כל שנייה מתאפצת, אבל אני צריכה להחזיק את עצמי כי אני מקדימה. היא נרדמה ב-10 שניות. אני מדבר איתה, אני מדבר איתה. תגידי, וזה, מה קורה? וזה, היא אומרת לי, כן, ו... נרדמתי. ככה, עכשיו אני אומר לה, אני עושה לה, מיכל? לא עונה. ואז, מה? ואני לא שמתי לב שנרדמתי, אני כאילו ממש לא הייתי בפוקוס אפילו. ובגלל שאני מקדימה, אני צריכה, אתם יודעים, לוודא להיות המבוגר האחראי, סתם. כזה לשעשע אותו כדי שהוא לא... ספרי לי בדיחה. פעם אחת איש אחד הלך, בום! שניצר. יפה. מצחיק, סתם זה לא מצחיק. עכשיו אני ער. גם אני, פתאום שהדלקתי את המצלמה, אני, זהו, אני ערנית, לא. עכשיו השעה 2:26 בלילה. בפינת הוולוגמס שלנו, הסרטון שהיה בפתיח הקודם של הוולוגמס הוא מוקבנג 5, כל מה שלא סיפרתי לכם, עם טל כהן ומיטל ימר, שהן בין החברות הטובות שלי מהיוטיוב. היינו כזה תמיד שלישיית חבורת בנות. תמיד שאני איתן, אני מרגישה שאנחנו מקימות לתחייה את היוטיוב של פעם. עד היום אנחנו חברות מאוד טובות וגם נפגשות לא הרבה. וואי, צריך לעשות איחוד. בנות, אם אתן רואות את זה, חובה דחוף. חברים, אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל פעמון, וכולם עכשיו לסיום הסרטון להגיב פה מכונית צהובה. אוקיי, כן, המפקד. ומי שצדקה בפינה הזאת היא תהל חסידים. אנחנו ניפגש בה בוולוג מסבא. שיהיה לכם יום נפלא, אל תשכחו ל... להירשם לערוץ. לחייך. לחייך. לחייך, נכון. זהו, לחייך. ביי.